אהלן חבר'ה, קודם כל חג שמח לכם, למשפחה ולכל האוהבים והעוקבים שלנו. היום אנחנו מדברים על, כמובן, ימי קורונה, אבל בואו ניקח את זה לעזה, נלך לסוגיית השבויים והנעדרים, ובואו ניתן כמה הערות מבוא למה שקורה כאן. מצב בעזה הוא באמת על הפנים. אנחנו מדברים כאן על איזשהו סוג של אי-ודאות שמתלווה למגפה הזו. נדמה לי שבעזה כבר לא שואלים האם, אלא מתי, ואם זה מתי, השאלה היא באיזה היקפים, וכאן אפשר באמת לעקוב אחר הנהגת החמאס, יחיא סנואר ואחרים מאוד מאוד מוטרדים, מביטים כובחו, שואלים גם את השאלה שתמיד צריך לשאול, אם וכאשר מאין יבוא עזרי, והם יודעים כמו בכל דבר, שהעזר יבוא מעם ישראל. הסיפור הישראלי כאן הוא מאוד מורכב, כי ישראל, כמו מצרים אגב ואחרות, אף אחד לא רוצה לראות אסון הומניטרי בעזה שיוצא משליטה, וישראל כמובן היא צינור וערוץ לסיוע מאוד מאוד חשוב לעזה במקרה הזה, אבל מה שמשתרבב לתוך הסיפור של הסיוע לעזה, זה אפשרות של עסקה בנושא של השבויים והנעדרים, ומה יום מימים, מי שנראה דוחף ולוחץ לזה יותר מישראל, זה הנהגה עזתית. הנהגה עזתית גם משתמשת או מחדירה ללקסיקון שלה מושגים שבשגרת היומיום היא לא משתמשת בהם, כמו מחווה הומניטרית ומשהו שצריך לעשות לנוכח ימי הקורונה. אנחנו מבינים, החמאס מנסה להשתמש בנושא של העסקה הזו גם כדי לתת לעצמו יתר לגיטימציה, לשחרר סוג של כיתור, להציג את עצמו שוב כנושא ונותן מטעם הצד הפלסטיני, וכמובן לקחת כאן משהו שיש לו לאחר מכן אפקט מאוד יעיל, הנה כל האסירים ששחררנו. ישראל באופן פרדוקסלי מגיעה למקום שהיא לא מכירה. מה שימים כתיקונם לא עשו, עושים ימי קורונה. ישראל קרבה עדי מה שנקרא שולחן המסע ומתן, עם אפשרות של אם היא תנהל את זה נכון, היא יכולה לעשות כאן עסקה במחירים סבירים לחלוטין, להשיב את הבנים הביתה, גם את השבויים וגם את הנעדרים, שזו משימה לאומית מדרגה ראשונה. אני חושב שהתמונה כאן מחייבת הבנה אחת. אם אני מקשיב למה שאומר יחיא סנואר, הוא משתעשע ברעיון שהמודל של עסקת שליט באיכות ובכמות זה משהו שהוא יכול לחזור עליו. מה הראיה לכך? מדי פעם אנשים של החמאס באים ואומרים פה ושם, אנחנו בצורה כזו או אחרת נוכל לשחרר מידע על השבויים והנעדרים, ואתם בתמורה למידע תתחילו לשחרר אסירים. הנה מה שאומרת ישראל, דיון אהלן וסהלן, אבל עסקת שליט בטקטיקות ובמחירים זה משהו שחלף עבר מן העולם. בימי קורונה ישראל יושבת צמוד לשולחן עם יכולות ניהול של משבר מהסוג הזה כמו שלא היו לה מעולם. אם היא תדע לעמוד על המשמר, היא תדע ליצור שני דברים. עסקה שתצא לפועל, מחירים סבירים לחלוטין, יצירת תקדים מכאן ואילך לעתיד לבוא, ולמחוק או למחות הרבה מאוד שגיאות שישראל עשתה בעבר בנושאים האלה, כי היא לא בדיוק חשבה בצורה מזרח תיכונית, אלא בצורה קצת אחרת. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב, אבל שימו לב לתמונה שאנחנו רואים כאן. ימי קורונה הם ימים קשים, אבל הם מייצרים בתוכם, בעוד המשבר בעיצומו, הרבה מאוד פתיחות לסיטואציות מזרח תיכוניות שצריך בצורה כזו או אחרת לדון בהם, ללמוד אותם. כמובן שלדברים האלה יש חשיבות גם לחברה הישראלית. אנחנו נרצה לדון בדברים האלה גם בשבועות הקרובים, מדי פעם נבוא
ונדבר על ענייני שעה עם הרבה מאוד רלוונטיות למה שקורה. תודה רבה לכם, חג שמח לכם, למשפחות, אנחנו נשתמע, תודה לכל האוהבים והעוקבים, תפיצו את הבשורה, להתראות.